טוב, שנהיה בריאים, שלום, חמור, שפרנסה. זה שלב הברכות, עדי תברכי. שיהיה לנו שבגלל שלי יחזור הביתה בשלום. ומהר. אמן, אמן, אמן. שיהיה לנו פרנסה. והרבה עבודה. שלום ושלווה ואושר, אהבה אחד לשני. שיהיה שלום ושקט. בעזרת השם בריאות לכולנו. אמן. עכשיו אנחנו בזמן הכלי תחינה. אנחנו הולכים לטחון. טוב שזה לא אבן ריחיים כזאת. מכתש ואלי. גם הצד הזה. תודה.